מאור השבת, שיחתו של הרב יעקב שפירא, ראש ישיבת מרכז הרב, בתוכנית קבלת שבת, כאן מורשת, בעריכת ידידיתן עמי. ערב שבת שלום, פרשת השבוע, פרשת שופטים. כי תבוא אל הארץ, ואמר תשימה עלי מלך, ככל הגויים אשר סביבותיי. שום תשים עליך מלך, אשר נבחר השם אלוקיך בו, והיה כשבטו על כיסא ממלכתו. וכתב לו את משנה התורה הזאת. נשאלת השאלה, מדוע מצוות מינוי מלך תלויה בבקשתם של ישראל? ואמרת, אשים מעלי מלך. ועוד שואל הרמב"ן, מדוע צריך את התוספת ככל הגויים אשר סביבותיי, וכי אנו לומדים את העמדת המלך מהגויים אשר סביבותיי? בספר שמואל, כשבאו בני ישראל אל שמואל, אמרו לו, תנה לנו מלך לשופטינו ככל הגויים. ושמואל כעס, וירא הדבר בעיני שמואל, והקדוש ברוך הוא אמר לשמואל, לא אותך מעשו, כי אם אותי. ונשאלת השאלה, הרי יש מצוות עשה לקיים מצוות מלך, להעמיד מלך. מדוע זה נחשב כמאיסה בדבר השם? מדוע וירא הדבר בעיני שמואל? בנוסף לכך כותב הרמב״ם בהלכות מלכים פרק ב' שיש מצווה על המלך לכבד לומדי תורה ויעמוד לפניהם ויושיבם לצידו. וכי זו מצווה שרק המלך נצטווה עליה, הרי זו מצווה כללית לכל אדם ולכל יהודי. מדוע הוצרך הרמב״ם להביאה כהלכה מיוחדת בהלכות מלכים שזו הנהגתו של המלך. פירושם של דברים על פי מה שכתוב בפסוק בספר שמואל, ויאמרו אליו אתה זקנת ובניך לא הלכו בדרכיך שימה לנו מלך לשופטינו ככל הגויים. הם לא ביקשו כלשון התורה ואשימה עלי מלך שהמלך יתווה לנו את הדרך, אלא הם ביקשו שימה לנו מלך שהמלך יהיה אחד מאיתנו שאנחנו נוכל איתו ביחד להחליט על הדרך אשר נלך בה. מלכות ישראל בעומקה היא מבטאת את רצון מלכו של עולם, לך השם הממלכה, כלשון הרמב״ם שתפקידו של המלך להרים את דת האמת. ולכן יש דין מיוחד על המלך לכבד את התורה כחלק ממהות המלכות, כי המלך שואב את כוחו באמת מכוח התורה, ולכן התורה מצווה על המלך שיכתוב לו עוד ספר תורה. שיקרא בו כל ימי חייו, שהתורה היא תהיה הרבה שלו של המלך. וזה מה שאמר הקדוש ברוך הוא לשמואל. כשבני ישראל אמרו לך, אתה זקנת, הרי שמואל, לפי המסורת, הוא נפטר, והסתלק לבית עולמו בגיל 52 שנה. זה לא גיל של זקנה. אז מה המשמעות שאמרו לו, אתה זקנת? הם התכוונו לומר לו, אתה שייך לדור אחר. אנחנו חיים במציאות שונה, אנחנו רוצים מלך שיהיה משלנו, שימה לנו מלך, ולא מלך שיהיה עליך. על כן זה נקרא מאיסה בדבר השם, כי כל מעשיו של שמואל וכל מעשיו של מלך ישראל צריך להיעשות על פי ציווי של התורה והקדוש ברוך הוא, ואם לא כן, הרי זה מאיסה בדבר השם. וכך אומרת המשנה בברכות הרואה מלך ממלכי ישראל. מברך ברוך שחלק מכבודו ליראיו, לעומת מלך גוי שמברכים עליו, שנתן מכבודו לבריותיו. מוסיף הרב זצל בספרו בעין היה. מה שאמרה התורה לבלתי רום לבבו, אין הכוונה רק על איסור גאווה כשלעצמו, אלא לפעמים אדם שנמצא בדרגה רוחנית גבוהה, לפעמים לא כל כך שם לב על פרטי הצרכים של הציבור, על הפחים הקטנים. על זה הדגישה התורה מלך ישראל, שלא יעשו ימין ושמאל ימין מבטא את הדברים הכלליים יותר, החזקים יותר, החשובים יותר, ולא גם לדלג על שמאל, על הצרכים הפרטיים של החיים בישראל. שמעתי מרבי אלעזר אבוחצירא, זכר צדיק לברכה, שהגמרא בברכות אומרת, שדוד המלך היה קם בחצות ולומד עד הבוקר, ובבוקר נכנסו אליו חכמי ישראל ואמרו לו, עמך ישראל צריכים פרנסה. אין כוונת הגמרא ללמד אותנו רק את סדר היום של דוד, הוא קם בחצות ובבוקר היה קבלת קהל. אלא באים להדגיש דווקא דוד המלך, שעסק מלילה, מחצות עד הבוקר, הוא זה שכשבאים אליו חכמי ישראל, יכול לתת לנו את העצות הנכונות, גם בעמך ישראל צריכים פרנסה. שבת שלום מבורך.